צריך תמיד להשתדל לחפש תמיד אחר כל זכות ודבר טוב שאפשר למצוא בישראל ולדון את כל אדם לכף זכות אפילו החולקים עליו והמבזין אותו ואז יהיה ניצול תמיד מחלוקת ועל ידי זה עושה כתר יקר להשם יתברך בכמה מיני אבנים טובות כמובן במדרש משל לאחד שמצא את חברו שהוא עושה כתר משל לאחד שמצא את חברו שהוא עושה כתר שאל אותו בשביל מי ענה לו בשביל המלך אמר לו כיוון שהוא לצורך המלך כל אבן טוב שתמצא תקבענו בו לאחד שמצא את חברו שהוא עושה כתר משל לאחד שמצא את חברו שהוא עושה כתר שאל אותו, אוי בשביל מי, ענה לו בשביל המלך, אמר לו כיוון שהוא לצורך המלך, כל אבן טוב שתמצא תקבענו בו אפילו אתה ואני הם בחינת כתר להשם יתברך וצריך לחפש ולמצוא בהם כל צעד זכות ונקודה טובה נקודה טובה היא אבן מרגלית יקרה כך בונים את הכתר של השם יתברך אוי כך כל יהודי אפילו אתה ואני הם בחינת כתר להשם יתברך וצריך לחפש ולמצוא בהם כל צעד זכות ונקודה טובה נקודה טובה היא אבן מרגלית יקרה כך בונים את הכתר של השם